תגידי איתמר. תגידי איתמר. היא אומרת אבירון. רוצה לראות עוד פעם אותו? רגע, בואי צד שני, צד שני. את רוצה לראות את התינוק? את רוצה לראות אותו? היא משדרת לך איתמר, אתה עובד למה מחכה לך. את רוצה לראות את התינוק? שלום, תגיד, אוי תראי הוא בוכה. נכון, התינוק קטן, קטן, קטן. אימן. הוא חמוד, הוא בוכה. התינוק בוכה. תשלחי לו נשיקה, תשלחי לו. תשלחי לו ככה. תעשי לו. תסביר לה. כן. הוא קטן. הוא קטנצ'יק, נכון? עוד פעם. הוא בוכה התינוק, נכון? תעשי לו טובה, טובה. לא. הוא קטן. נכון, התינוק קטן? לא, לא לגעת דור אסור הפנים. לגעת, אסור שכן. הנה, רוצה את אימא עכשיו קצת? אוי, תצלמו אותנו. רגע, אבל אני לא רוצה שהוא יבכה. נמצא להם כמה שיותר גדולה. תסתכלי. איזה יופי. שקד? תמר לא היה נכנס לתמונה כל טוב, כך. ברור שלא. שקד יורד. בואי נעשה כזה דבר, שתוכל לראות אותו. תקשיב. תקשיבי רגע, שקדי מקובל. את צריכה לגרום מאוד. אנחנו לא יכולים אנחנו להרים את התינוק, אז אמא תקרב לך אותו תראי. התינוק קטן. את רוצה שאבא ירים אותך גם? הנה, רגע, חכי הפעם. אמא תשב. מסתכלת זה כאין צעצוע, אתה מבין? לא, שקדי, לא, לא. שקדי, מותר לך ללטף, לעשות ככה. וזוהי רק את. ללטף, תראי. תלטפי. את יכולה להגיד לו שלום, לא, את לא יכולה. לא, את לא יכולה להרים אותו. הוא קטן, שקדי, הוא קטן. די, הוא קטן, תני לו נשיקה, תני לו את נשיקה. חייבת לו נשיקה. תני לו נשיקה. פיצי את היד שלה, רק תתפוס. רק את היד נשיקה. תתפוס. היא לא יודעת איך לאכול את זה. תני לו נשיקה. שקדי, אני רוצה להסביר לך משהו. עוד מה? את רוצה את עוד העלבים? תינוק, כן, עוד תינוק, זהו. את רוצה פיתה? עם חומוס?